לראות את כולכם הערב פה, ולא פחות משמח אותי להנחות את ההרצאה של מיקי, שאנחנו חברות גם ללמידה הזאת. ואני רוצה להתחיל עם קטע קצר פעימת שודרון כשהדברים מתפרקים. מכאן הדרך קצרה לסוגיה גדולה שכולנו מתלבטים בה. פעם נשנה משהו. איך תפחת התוקפנות בעולם נוכל אם כן להוריד זאת לרמה אישית יותר? איך לתקשר עם מישהו שפוגע בי או מישהו שפוגע באחרים? איך מישהו כדי שאכן יתרחש שינוי כלשהו? ושנינו נתחיל לגעת איזושהי אינטואיציה בסיסית המשותפת לכולנו. שעלול להיות אלים, איך אני מתקשר כך שאיש מאיתנו לא ילך ותוקפני יותר? איך אני מתקשר עם הלב כדי שיוכל להשתחרר? ובכן, זה מתחיל במוכנות להתייחס בחמלה לחלקים בעצמנו שלהרגשתנו אינם רואים להתקיים. אם נכונים באמצעות מדיטציה להקשיב לא רק למה שמרגיש נוח, להרגשת הכאב, אם אפילו נשאף להישאר ערים ולהיפתח מה שאנו מרגישים, לזהותו ולהכיר בו כמיטב יכולתנו, או אז משהו יתחיל להשתנות. אם נתחיל להתחבר למה שאנחנו מרגישים בנדיבות מסוימת, שריוני המגן יימסו. וזה מביא אותנו להרצאה של הערב, שעוסקת בקשר בין פסיכואנליזה לבין בודהיזם, כאשר ידוע לנו ששתי התיאוריות האלה בעניין הסבל האנושי והדרכים לריפויו. הפתרון לחתירת אמת מסוימת בפסיכואנליזה, חיפוש זה הוגדר בתחילתה כניסיון לחשיפת הלא מודע תיאוריה דכפית. המטרה הייתה לדעת את עצמך, את שכבות הנפש השונות. האחריות הייתה על היחיד. גישה מקורית זו לא שייכת לבודהיזם. ואולם אחרי מלחמת העולם השנייה התפתחו תיאוריות קונטקסטיות אשר מכניסים מושגים חדשים ושיח אחר לאנליזה. ומיקי תדבר על הזיקה בין אסכולות אלה לבודהיזם. אז לכבוד לי להציג את מיקי, שהיא פסיכואנליטיקאית מנחה בחברה הישראלית לפסיכואנליזה, מלמדת ומדריכה בתוכנית העצמי בחוג בתל אביב, וגם בקליניקות ובאוניברסיטת בר אילן. בבקשה. תודה רבה, תודה לך על ההגעה אחותי לדרך. דרך טוב לכולכם, שמחה לראות אתכם. להרפות מעצמי, ובכותרת ההרצאה, זה התכוון. בכיוון שלצערי אני לא מספיק מרפה מעצמי, אז אני אקריא את זה בנייר ולהקריא את ההרצאה בדף. צריך לשמוע את המחשבות שלכם אחרי ההרצאה. שם ההרצאה, פסיכואנליזה ובודהיזם, להרפות מעצמי, להיות בנוכחות, רואים על חמלה וחוכמה.
בצד משוקעות ממושכת. אנחנו נראה את זה כשהוא לשים את המשקפיים. בסדר. בצד משוקעות ממושכת של שנים ארוכות בפסיכואנליזה, בשנים האחרונות אני לומדת ומתרגלת. בתוך נקודות ההשקה בין שני סלות ההגות, אני מוצאת מרחב פוטנציאלי. משהו ממסתורים הקיום, להבנת האדם ולטיפוח נוכחות טיפולית, נוכחות פרדוקסלית, מוזנת, בין קרבת חוויה אינטימית ואישית, לבין נוכחות על-אישית, שקטה ושלווה, שאיננה אחוזה ועצמי מוצאית. מינה קולטארט, פסיכואנליטיקאית, שמשלבת יסודות בודהיסטיים, נדעה על עצמה שהיא אדם עם מזג דתי. עם צורך באמונה והתמסרות לגלות בתלות ובהאמרה, אידיאליזציה. במהלך השנים האחרונות מתחברת שאלה של קולטארט מדברת אל ליבי. אני מגלה בתוכי מזג אמוני, ובתוך ההתכוונות למפגש שלנו, אני מנסה לברר את מקורותיו ואת מקורות החיבור בין פסיכואנליזה ובודהיזם. מדוע בודהיזם? מהיכן החיבור אל החיבור? אני רוצה לחלוק איתך בקצרה סיפור אישי שקשור באימי, שנפטרה לפני יותר מ-20 שנה. אני באה מבית שחשבתי תמיד שהוא בית אתאיסטי של ניצולי שואה. בעולם השנייה פוגשת את אימי בפולין, כשהיא צעירה מאוד עם תינוק קטן ולבדה. מדברת איתו עם תעודות אריות, ובשלב מסוים נמלטת להערות ומצטעות. אחי התינוק בוכה, הוא מהווה מטרד ועול על חברי הקבוצה. מתוך אימה ומצוקה, הם תובעים ממנה לעזוב אותו ולהמשיך איתם. היא מסרבת, והוא מחובק בזרועותיה לבדה ביער. אותה קצת אנשים נתפסת. אחי בימים. אימי מתמסרת ומצילה את תינוקה, והוא התינוק בעצם היותו ואותה. בהתבוננות מאוחרת על הסיפור הזה, אני מערערת שכנראה אימי הייתה אישה עם אמונה באדם ובאהבה אימהית שמאפשרת לה להיות אמיצה, לא עסוקה בשמירת נפרדת שלה, אלא לבחור להיות בשביל התינוק שלה. מתוך אינטואיציה, אם אמונה משמעותו להציל את עצמה. להציל עצמה בממד נפשי רוחני, וזה גם בממד פיזי גופי, מה שמאפשר לי לספר לכם את הסיפור הזה. כנראה לא במקרה שפת אימי שזורה בפסיכואנליזה הטובה שעברתי, שהייתה ספוגה ברוח פסיכולוגית העצמי וברוח הבודהיסטית. וכך נולד הדיבור של הערב הזה, מתוך סיבות ותנאים שמאפשרים לצורה זו של תוכנית גרעינית להיפרס ולהיות מוגשמת. הצורה היחידה שעשויה הייתה להיוולד, יכלו להיות אין ספור צורות שבהן הייתה ההוויה מחוברת לביפולריות של השאיפות והאידיאלים של הוויית עצמי. איך לשמור על ממד תודעה של חיבור לפוטנציאל אידיאלי של התמרה, גם לנוכח איום לאנוש? האם אפשר לא להתפרק לנוכח התפרקות? איך יהפוך להתמרה? האם אפשר לשמור על שלמות ההוויה, טוב פוטנציאלי, גם במצבים קודמים שנראים חשופי תקווה? בהתחלת המאה הקודמת ובהתחלת דרכה של פסיכואנליזה יש קרע בין פרויד ליונג שצובע את עתיד הפסיכואנליזה. פרויד פרשו, אבל זה האחרון אחד במקוריות שחורגת מזו של רבו. פרויד מציע שמנחה את האדם הוא היצר. בכל חייו של האדם עם גלגול, סובלימת של אנרגיית ליבידו, של מיניות ושל אינסטינקט הבעלית. אדם לאדם נפרד, חיה שמאמצת לעצמה שכבה דקה או פריחה של ציביליזציה. יוג המחשבה הזו של פרויד מציע שיש אנרגיה אחרת רוחנית גבוהה יותר, שמחברת אותנו ברמה סמויה מן העין, אוניברסלית אינסופית. יש לא מודע קולקטיבי, יש טלפתיה, יש מה שמעבר לפסיכולוגיה האישית ולחוויה. האדם הוא לא רק המופע
השפה שלו, אלא הוא בעיקר פוטנציאל היותו, ושם הוא מחובר לפוטנציאל היותם של כל בני האדם. וכך, האדם הוא לא המחלה או הסימפטום, אלא בראייה רחבה יותר, המטפל צריך לזכור את מה שהאדם רוצה ויכול להיות, את האידיאל שלו. יונג נאלץ לעזוב את התנועה הפסיכואנליטית, ואילו ויניקוט וקורט מאחרים את השסע שהתקבע בין פרויד ליונג, ממשיכים להרהר מחשבות רוחניות בתוך הפסיכואנליזה. ויניקוט בחתרנות עדינה וביישומים קליניים מהפכניים, וקורט באומץ מציע פרדיגמה עקבית של חיבור לחוויה הסובייקטיבית ומה שמעבר לה, אל בחירה ואחריות אתית על האחר. האמונה שלי היא שהפסיכואנליזה היא כדברי ביון אקט של אמונה, אמונה בפוטנציאל הטוב של האדם ובפוטנציאל החיבור שלנו כבני אדם. מופעי הקיום ההרסניים הינם נשורת של שברי מטריצה של עצמי זולת עצמי ותולדה של בורות ועברון לאמת חבויה של חלופיות ושל שזירות ההוויות של אינטרביים. ועל העברון של סרמגו מתעבר האדם הראשון שלוקה במגפת העברון הלבן בתוך צומת מרומזר. בעיניי הצומת היא מטפורה לבחירה ולחיזה בתחושת עצמי נפרדת וכוזבת, לבין תנועת הרפאה מעצמי לוויית נוכחות מתחברת. המהלך הפסיכואנליטי הוא אפוא מהלך של התפכחות מעברון והשבת חוויית הממשות, הקיום וחופש הבחירה מתוך מודעות צלולה והרעה. הבחירה עשויה להתנבות בקונטקסט טיפולי עם נוכחות אימהית מתחברת של זולת עצמי, מטפל ששרוי בהתמרה. הפילוסופיה הבודהיסטית בתרגול המדיטציה מאפשרים טיפוח התמרה, נוכחות אתית ורוחנית של השעיה וויתור, מתוך אימון התודעה ומשמעת פנימית שמושתתת על אמון בעצמנו ובאחר. ההתבוננות כאן על ההגות הבודהיסטית כעל אמונה חילונית אוניברסלית. מה הכוונה באמונה חילונית? האמונה היא לא באל בורא, אלא בהמשכיות אינסופית, בתנועת החלופיות וההתמרה שאין לה התחלה ואין לה סוף. זו אמונה באדם ובפוטנציאל ההערה שגלום בו. הבודה הוא אדם שעושה מסע פנימי כדי להשתחרר מסבל. הוא מתעורר מבורות ומעיוורון, עם תובנה על מקור הקיום והסבל, ומגיע להערה. בהגות זו אלמנט הבודה, אלמנט ההתעוררות, שהוא פוטנציאל החמלה וחוכמת הריקות, שאני ארחיב עליה קצת בהמשך, נתון לכל אדם ומצוי בתוכו. האם אפשר לשאוב השראה מהחשיבה הזו ולהרהר על המירורי, התודעה הרואה של קורט, כעל זיהוי עמוק של המימד המואר של הזולת, מעבר למאפיינים קבועים של אופי ואפילו מעבר להתנהגויות? האמונה של המטפל הקורטיאני שומרת על חוט של אור ותקווה, גם בתוך חשיכה וחוסר ודאות, עם מחויבות, אחריות וידיעה שמבט של המטפל קוונטי, וקובע את האופן שבו יפציע המטופל, אלא יותר חלקיק, או ישוב למצב צבירה של גל פוטנציאלי. האם ראייה, מירורינג מסוג זה עשויה לחלץ את פוטנציאל ההערה, תנועת התמרת האידיאליות של האדם? בהתבוננות הנוכחית, הפסיכואנליזה של העצמי והפילוסופיה הבודהיסטית הן שפות שונות שבמימד עומק הדואלי מדברות דבר דומה. בתוך גישור בין שני סגות ההגות אפשר לראות שבשניהם שרויה אמונה בפוטנציאל ההתכוונות לאידיאליות. לא כצו של סופר אגו ולא כהתאמה לנורמה חיצונית, אלא כצורך אימננטי של האדם לחזור למימד של חיבור, להתמרת הנרקסיזם. האנרגיה הרוחנית ממנה קבוצה הווייתו. לצד הצורך בהפצעה, לאדם יש צורך להגשמת עצמו דרך צמצום וויתור על ישנות מטריאלית למען זולתו. ההתמרה היא ליבה הגות הבודהיסטית העתיקה עוברת דרך שתי כנפיים של החמלה ושל חוכמת הריקות, ובאופן מעורר השראה בפסיכואנליזה של קורט דרך מצע ייחודי של מטריצה אמפתית של יחסי עצמי זולת עצמי, שמגלמים את החוכמה והחמלה של ההתמרה האנושית. נחי, אדם צעיר, ממורמר, מעונה, כועס עליי מאוד, זה אחרי שאני חוזרת בחופשה שנחוות לקשל אמפתי, ואחרי שאני לא פוגשת אותו באופן מספיק מותאם בפגישה הראשונה שאחרי החופשה. הוא מספר לי שדמיין אותי מתה, ואחר כך דמיין את ההלוויה שלי. בתמונה דמיונו הוא מספיד אותי, הוא מספר לקהל האבלים שבהתחלה היו לנו יחסים לא טובים, ואחר כך יחסינו השתפרו ונהיו טובים.
אני מנסה להקל את הדברים, ירתה קצת בטוחים וממששת ביני לבין עצמי את עונש המוות שנגזר עליי על ידי נחי. כשאני מצליחה להיות בהשתברות הרוח, אני מהרהרת שבמותי לא אוכל לאכזב אותו כמו שהכזבתי בהפצעתי. אני מרפאה מעצמי, ממשיכה להיות משוקעת בחוויה של נחי שפורסת סבלו. הוא מקנא באנשים, מרגיש רע. הוא מספר ש... הוא מרגיש אדם רע, מספר שמתקיף תקוות של אנשים. למשל, חבר סיפר לו שלא מדבר עם אחיו במשך שנים אחרי שרגו, אבל מרגיש שיש לו קשר טלפתי איתו, כי נפגשים במקומות בלתי צפויים. קראו לביתם באותו שם ולמסרו לביתם כלב מזן דומה וקראו לו בשם דומה. נחי מתנתק מההתרגשות, נדחף לקצות את כנפי חברו, מסביר לו איך כל זה לדעתו לגמרי מקרי. נחי אומר שרוצה להיות במקום נפשי אחר, מרגיש שהכנפיים שלו שבורות, כי לא מלווה מספיק בטוב כאן, ויודע שגם בעבר אמו לא ליוותה אותו בטוב. אני אומרת שכשמרגיש לבד ממני, וכשאני לא מבינה אותו, אני מתה לו. אולי כשחסר בסיס אין לחזור אליו, קשה לעוף ולהמריא. רוצה להגיע להתרוממות רוח, מרגיש שכנפיו שבורות. מתוך המקום המאוכזב ממני ומאימו, מפחד להאמין בחיבור עמוק בין בני אדם, ולכן מרגיש מנפץ את עקבות החיבור של החבר לאחיו. אבל אולי דווקא באספקט שמספיד אותי מרגיש התרוממות רוח, כאשר הוא אומר שגם אם יחסינו מתחילים לא טוב, הוא מחזיק ידיעה שהם יהיו טובים. אולי הכנפיים השבורות עוברות איחוי דרך חזרה לאמון, חזון האמונה שלו בחיבור של שנינו. נחי מרגיש הקלה ורווחה, קצת יותר מנוחה בתוך עולמו המטולטל. הוא מבקש לשמוע שוב את הדברים שמדברים על ליבו ומרגיעים ויוצא מהפגישה קצת יותר שלם ממה שנכנס אליה. זה אולי מתהווה במקום שבו גרנדיוזיות פצועה, חוויית קיום וישנות פגומה או פוטנציאל אידיאלי נחווים לא כדואלים, אלא כשלמות ששוכנת באישניות. אולי כאשר אפשר להרפות מעצמי ולהיות בנוכחות מאוזנת מתוך השתוות הרוח, לא בדחייה ולא בהשתוקקות, אפשר לתת פרוש רואה למקום עמוק של נחי. לא לתקף רק את מה שחווה עכשיו מתוך גרנדיוזיות פצועה, את הכעס והמשאלה שעמות מתוך זכאות לנוכחות עם אימהית מותאמת בעולם, שמכוננת חוויית קיום, אלא גם את פוטנציאל הטרנספורמטיביות שלו, את ידיעת פוטנציאל החיבור העמוק בינינו. כך מתאפשר איחוי של פיצול אנכי בין גרנדיוזיות ופוטנציאל אידיאלי, בין צורה ומה שמעבר לה. בפסיכואנליזה הקלאסית של פרויד להתרוממות יש משמעות של פוטנטיות מינית פאלית. אצל קורט התרוממות מחזיקה אי שניות של ההדרה וההמרה, גרנדיוזיות ואידיאליות, כמו שכאשר האם מרימה את תינוקה או מחבקת אותו, היא מאפשרת לו להימזג בשקט שלה, וכך להיות ולהירגע. ההבנה שמפציעה מתוך הבודיזם ופסיכולוגית העצמי, שהפונקציה האמפתית של זולת ומתפנה מעצמו לנוכחות של חמלה חכמה, עשויה לעבוד נורדן לבורות ולעיוורון שנשענות בעיקר על אחיזה בחוויית קיום פצועה, שהיא הסיבה לסבלו של האדם. כי אדם סובל, שמטפל באנשים סובלים, נשאלת השאלה איך אפשר להפחית סבל. הפסיכואנליזה וגם הבודיזם נולדים כמענה לסבל ומקשרים לחלצות מסבל אל ידיעת האמת. הפילוסופיה הבודהיסטית מציעה את דרך ההערה כדרך של החלצות מסבל, ואת מושג הבודיסטווה, בודיסטווה, אדם מואר שמקשים בחייו את האידיאל האלטרואיסטי כדרך אולטימטיבית של הגשמה. הסבל שזור בחיינו בליבה הבודהיזם הוא תולדה של בורות ואחיזה ותעתוע. בחלום של עצמי חומרי מוצע קבוע נפרד שהוא self-sufficient, עצמי דו-קובתי שנמשך ונדחה, שמתאהב וסולד, שאחוז בדלת המותב, עיוור לחלופיות, לזרם השתנותו המתמדת, ולשבירות אינסופית שלו עם הוויות אחרות. הלימוד הבודהיסטי והמדיטציה מאפשרים להתעורר על ממד הדין של התודעה, נוכחות שמודעת לאמת מוחלטת של חוכמת הריקות והנוסף, שחבויה מאחורי זרם המופעים והעצמי, המשתנה תדיר כפי שהם נחווים לחושים דרך החושים והכרה, כזהים לעצמם, כקבועים, כנפרדים וכמוצקים. לליבה הפילוסופיה הבודהיסטית אנו שרויים באשליה כאשר אנו חווים את העצמי כבעל קיום אימננטי מיסודו, מכוחו ומטעם עצמו. זוהי אשליה חיונית או חלום,
שמאפשרים חיי עירות, התנהלות והתמצאות במימד תודעה גס וקונבנציונלי, ששימושי בחיי יומיום. הדואליות שיוצרת המחשבה הלינארית והשפה, ההפרדות, השמות והקטגוריות, מאפשרות הישרדות במימד המציאות הקונבנציונלי, היחסי, אבל חוויית קיום עמוקה וממשית מתאפשרת מתוך חוויית חיבור. מתוך נקודת מבט זו, מה שקרוי האדם הינו תנועת תודעה, רצף פסיכופיזי של התהוות מתמדת, של התהווי לידה ומוות בכל רגע ורגע. התהוות מותנית, dependent colorizing, שמופיעה בתלות הדדית בקונטקסט של סיבות ותנאים שמבשילים. מעבר למימד תודעה קונבנציונלי יחסי, נתון לנו מימד תודעה אולטימטיבי, מוחלט ועדין, של מודעות צלולה שנגיש דרך שקט, דרך ריכוז ותשומת לב, ממושכים, שמחברים להיווכחות בתשתית פוטנציאלית של חכמת הריקוד, כמו גם לקבלת הכחות, קבלת הדברים כמות שהם, ללא התענתם במאוויינו ובפחדינו. מימד הדין זה מכיל חוכמה שאומרת שאל לנו להצמד לקיום, לקיום או לחילופי לאי קיום. האמת הקונבנציונלית והאמת המוחלטת נחת, ואחדות האמיתות הזו מתקיימת לגבי כל דבר. לכל ישנות פיזית ומנטלית יש שני ממדים. הצורה או המופע של התנועת ההשתנות של המלאות היא האמת הקונבנציונלית שלה או המציאות הקונבנציונלית שלה, והריקוד מקיום אינהרנטי היא האמת האולטימטיבית שלה או המציאות האולטימטיבית. אלו הם שני צדדים של אותה המטבע. צורה היא ריקוד וריקוד היא צורה. כך אומרת סוטרת הלב שאנזירים בודהיסטים משננים מדי יום. אלו שני פנים של אחדות אחת, אולי כמו שגרנדיוזיות, חוויית הישנות והקיום האישי הוא פוטנציאל אידיאלי, בחירה בייעוד או בעמדה אתית על אישית שחורגת מהחוויה המובחנת, הם שני היבטי תודעה של דבר אחד. הפילוסופיה הבודהיסטית מציעה דרך אמצע שמצביעה בחוכמה על חוסר התוחלת שבהצמדות אל עצמי מהותני חומרי, ומאידך מתקפת וחומלת את הצורך בחיבור קיומי אל קרקע אנושית מאשרת ומכירה. דרך הבודהיזם היא דרך שמצביעה על הצורך להרפות מעצמי ולהחזיק ביתר קלות מימד אישי מופרד וסגור, את האני והשלי, שאנו כל כך מקדשים ומותנים לו משחר האבולוציה של הקיום האנושי. מעניין להקשיב למדענים שאומרים לנו שהחומר שאנו תופסים כמוצג וכקבוע, ברזולוציה גבוהה, איננו מוצג ואיננו קבוע, הוא ברובו כפי שנמדע ברמת האטומית של החומר, נטול חומר. כלומר, המהות והאי-מהות הן שני היבטים של דבר אחד. את הממד העדין הזה של המציאות שמתגלית במדע חווים עודתים ותיקים דרך חוויה ישירה ובלתי אמצעית במדיטה. הדלאי לאמה, מנהיג רוחני, מורה חם, מואר ורב השראה, מספר את הממד הפרדוקסלי של היכולת להרפות מעצמי מוצג. הוא אומר, כדי שנהיה מסוגלים להתעמת עם הגישה הממוקדת בעצמי וסוגדת לו שנוטה לשלוט בחיינו, חייבת להיות לנו גישה רחבה מאוד ואומץ אמיתי דווקא בגלל שהנטיות לאחוז בעצמנו חקוקות בנו עמוק כל כך. זו הסיבה לכך, הוא אומר, שאני תמיד אומר לאנשים שבודיסטווה, אדם שמקשיב בחייו את האידיאל האלטרואיסטי ולמרבה ההפתעה, אדם והתחושת עצמי חזקה מאוד שבלעדיה הוא לא יכול להגיע לרמת המחויבות והאומץ הנדרשים. לכן, אל לכם לחשוב שהכוונה האלטרואיסטית עליה אנחנו מדברים, הוא אומר, היא ממצב אדיש או הבעת משאלות טובות לב. ברגע שאנחנו מתחילים לחשוב על אחרים, התודעה שלנו נעשית פתוחה ורחבה. גישה זו, הוא אומר, מביאה את הסוג של עושר וכוח פנימי, מביאה את טבענו לשלמות, ומשמעותה הכרה בצורך להגשים את האינטרס האמיתי שלנו. נגארג'ונה נזיר הוא פילוסוף בודהיסטי שחי במאה השנייה לספירה וחקר את ריקוד הקיום, אומר, לוואי ואהיה תמיד מושא הנאה לכל היצורים החשים, על פי רצונם ומבלי להתערב, כמו אדמה, מים, אש, רוח, רפואה ויערות. הדברים מזכירים את פונקציית המים, אוויר ואדמה, שמייחס בעלית למטפל ששרוי מטופל באזור השבר הבסיסי, כמו גם דימוי החמצן לנשימה שכוח נותן לפונקציה של זולת עצמי. שנטידב, הנזיר הוא פילוסוף שחי במאה השמינית לצפירה וחקר חקירה אינטרוספקטיבית סיסטמטית את החמלה, אומר, מקור כל הכאבים בעולם שוכן במחשבה על עצמי, מקור כל השמחה שוכן במחשבה על אחרים. כל עוד קיים החלל, כל עוד נותרו יצורים חשים, עד אז מי ייתן ויוותר גם אני
ואפזר את מחובי העולם. הדלאי למה מוסיף ואומר, כדי שנוכל לטפח בתוכנו חמלה אמיתית כלפי אחרים, תחילה חייב להיות לנו בסיס עליו אפשר לטפח חמלה. והבסיס הזה הוא היכולת להתחבר לרגשות שלנו ולדאוג לרווחתנו. אם איננו מסוגלים לעשות זאת, איך נוכל לעזור לאחרים לחוש דאגה לשלומם? דאגה לאחרים מחייבת דאגה לעצמנו. בתוך מודל הדחף של פרויד, ההתנהגות האלטרואיסטית נתפסת כמנוגדת לטבע הראשוני של האדם, לעקרון העוני. פרויד אומר, ההתפתחות של האינדיבידואל נראית כתוצר של אינטראקציה בין שני דחפים. הדחף לאושר שאנו בדרך כלל קוראים לו אגואיסטי, והדחף לאחדות עם אחרים בקהילה שאנו קוראים לו אלטרואיסטי. מודל הדחף של פרויד תופס את האדם כמבודד, כמופרד, כמונדה ולא כהוויה מחוברת. החיבור בנוי קודקוד בפילוסופיה הבודהיסטית מאחה את השסע הטרגי של פרויד בין האדם לזולתו על ידי חריגה ממודל הדחף ולתפיסת עולם של צורך, אלא גרות שמושתתת על רוח האדם. בתפיסה זו האושר האישי כרוך באופן פרדוקסלי באושר על אישי ולא מנוגד לו כפי שמציע פרויד. זו התפיסה שחורגת מעקרון העונג, מן האנרגיה הליבידינלית שמקורה בדחף אל אנרגיה הנפשית שמקורה ברוח האדם. רחל, מטופלת שהיא גם מקור רציני להשראה, נושאת הרצאה כשנה לפני מותה. שם ההרצאה לפתיחת אחריות ומציאת משמעות לחיי, ניצחון הרוח על החומר. היא אומרת, לא ייתכן שיהיה אושר אמיתי בתענגות החושים, אלא רק ביחס אנושי של איש לרעהו, בנדיבות, בידידות ובחסד. כי אדם לא חי על אי בודד. כל אדם מת, אך לא כל אדם חי. בסופו של דבר קובעת לא כמות השנים בחייך, אלא כמות החיים בשנותיך. תרגול המדיטציה של השנים האחרונות מעמיק ומרחיב את מגבלות הנוכחות הפסיכואנליטית שלי כך, שאוכל ללוות את רחל אל חייה ואל מותה עם ריכוז ומשוקעות שקטה, תשומת לב והקשבה עמוקה לרצף שרדהי עובד, מתוך יכולת להרפות מעצמי יודע מוצק תגובתי לחרדה, ולכבד את בחירותיה של רחל, כמו בחירה באנליזה ובטיפול המאופתי, במקום ללכת לכימותרפיה ולהקרנות או לניתוח רדיקלי. שהיה מעריך את חייה וקצת עם איכות חיים רעה. רחל מספרת את הערך הרב של היכולת לחיות במלואו את רגע ההווה, והיא ממשיכה ואומרת, במסע שאני חשוב ממנו, המסע אל עצמי, אני לומדת כל יום מחדש לנשום את שלמותם המופלאה של רגעי החסד. נפתחת למודעות שהכל הרעי ונתון לשינוי. לומדת להכיר בכך ששלמות החיים היא התמקדות ברגעי החסד שבהווה. שלמות החיים איננה נמדדת במשך חיינו, אלא במלאות שאנו חווים בכל רגע נתון. הפילוסופיה הבודהיסטית תופסת את המוח כאפיק חיוני לביטוי התודעה, אבל לא כמקורה. הבודהיזם תופס את התודעה כמהווה את הקיום, ואת האדם כבורא וכיוצר את קיומו על ידי חוק האבולוציה של הקרמה. חוק שאומר שההווה נקבע על ידי פעולה, מחשבה ודיבור קודמים, והעתיד יקבע על ידי הבחירה הנוכחית בכל רגע ורגע מחדש, ועל ידי המוטיבציה המניעה את תודעתנו. הכל צפוי ברשות נתונה, הפוטנציאליות לטוב ולרע נתונה שוב ושוב בכל רגע מחדש. אנו רואים את חיינו באופנות מתמשכת ולא רק פוגשים מציאות אובייקטיבית שנתונה מחוץ לנו. המפגש האנושי חורג תדיר מגילוי הקיים אל תנועת יצירה מחודשת. הממד הרוחני שזור בפסיכואנליזה מתחילת דרכה. הוא מוצנע וחבוי אצל פרויד והולך ונפרס עם האבולוציה של הפסיכואנליזה. מעניין לראות איך בתוך הז'רגון הפסיכואנליטי שזורים נקודות ציון של תפיסה רוחנית שמשקפת את תפיסת הפילוסופיה הבודהיסטית על הקיום. תובנת חוכמת הריקוד מחזירה אותי לרעיון של פרויד על היותו של המטפל מסך ריק וניטרלי, והעמדה הפסיכואנליטית המקורית שלו, של הנזרות מתגובתיות, מחזירה אל אחד מהמשכנות הנאצלים של התודעה לפי הבודהיזם, אל שכינה לא בהשתוקקות ולא בתחייה, אלא באיזון ובהשתוות הרוח, אקוונימיטי. עמדה זו חשובה כמתארת פניות פתוחה של המטפל, וכמאפשרת השתקפות העברתית של הדברים כולם. מתוך משוקעות בסובייקטיביות של המטופל, התובנה של ויניקוט וקורות מעמיקה ומרחיבה. ההתכוונות שלהם היא להשעיית תגובתיות ולבחירה בנוכחות עמוקה של חיבור, התאמה והיענות. עמדה שמחזירה על שלוש המשכנות הנאצלים הנוספים של התודעה אלי בבודהיזם,
טוב לב, חמלה ושמחה בשמחתו של האחר. ביחד עם איזון והשתברות הרוח, אלו ארבעת המשכנות הנאצלים של התודעה שבהן שוכן האדם ברגעי הרע. כאשר הוא מתעורר לחלופיות ולהיותו שלמות ששזורה כאיבר באורגניזם שלם, משקף ומשתקף בתוך רשת אינסופית של כל ההוויות האחרות. בהגויות של ויניקוט קוט וביון, כמו גם בפילוסופיה של הבודיזם, יש הנחה שקיים עם התודעה חבוי ותשתיתי, אחדותי ואינסופי, של חיבור ושזירות שהוא מקור האיחוי. האפשרות לחזרה לפוטנציאליות הטובה נתונה דרך הרגה מאינטראקציה בין שניים אל ממד אחדותי של יחסי עצמי זולת עצמי. אצל ביון המאוחר דרך ביקאמינג הוא, לא לדעת על המטופל אלא להיות המטופל. כמו הבודהיזם, גם ויניקוט תופס את האדם הבריא כבורא את חייו ולא רק מגיב אליהם, והוא נותן להוויית היצירתיות מקום מרכזי ועמוק. בחוכמתו הוא ער למשחק ומציאות, לפרודוקסליות של חוויית הקיום, ובמובן הזה הוא אוחז בעצמי בקלות, ער למימד מתמשך של אילוזיה, של פוטנציאליות שמתממשת שוב ושוב לחוויית קיום ממשית בתוך מרחב פוטנציאלי. אזור של אמונה שמתעבר תשתית של אמון ומהימנות של המטפל האימהי. הפרוטוטיפ להוויה זולת עצמי זו היא התמסרות המהימנה של האם ששרויה במשוקעות אימהית ראשונה. זו עמדה מאתגרת שדורשת עדינות, התכוננות, סובלנות אין קץ, הרבה רוח, חום ואהבה, אינטואיציה ויצירתיות. עיקרון פסיכואנליטי וניקונטיאני של אימהיות הוא מקרה מזוקק של עמדה עקרונית של אמונה שבני אדם במצב האימהיות יכולים להיות באי-מהות, להיות באופנות תודעה יצודי של התפנות מעצמם, חיבור ושזירות, להיות בשביל האחר. זוהי תפיסת עולם אידיאלית, פסיכולוגית ורוחנית שחורגת מהמהותנות מטריאלית חומרית. משהו מופלא בטבע הקיום ששרוי בין חלום למציאות, שהוא לא חלום ולא מציאות, גם חלום וגם מציאות, עובר דרך העיסוק בתופעת החלום, בפסיכואנליזה והשתנות ההבנה לגבי הפונקציה שלו. משומר השינה בדרך המלך על הלא מודע אצל פרויד, ועד הרברי והחלימה של ביון וממשיכיו. בתפיסתם של האחרונים, החלימה דווקא בזמן ערות מאפשרת צמיחה לתוך קיום מובחן ומציאות. קוט מכניס באומץ את המימד המטאפיזי הרוחני לפסיכואנליזה. הוא מחבר בין חוכמה ושקט, רוגע ושלווה, כאשר הוא מוסיף לפסיכואנליזה מהלך תודעה, של הגשמת העצמי דרך אידיאליזציה, חרגה מממד החוויה האישית אל משהו מעבר לה, אל ממד של על אישי. הנרקסיזם הקוסמי והבחחות בחלופיות הם הישג של התמרה, ממד תודעה שמאפשר חדווה, איזון ומנוחה. במאמרו על אומץ לב, קוט מתייחס אל מותו של הגיבור הטרגי כמהלך של הגשמת עצמו. כאשר אדם בוחר להיות זולת עצמי הוא שרוי בהתמרה, וכמו במחשבת הבודהיזם על הבודיצ'יטה, הוא מקשים את עצמו באופן עמוק, הוא מרפא מאחיזה בעצמי חומרי, מצטמצם ובוחר ליבה לבינת בזכות הוויתור. וכך גם בממד תודעה רוחני של הסכמה להיות כלול בתוך האחר, לשקף אותו להיות לאחר נוכחות שקטה ויציבה עם מה הוא יוכל להימזל. כאשר אדם בוחר להיות זולת עצמי, הוא בוחר בעמדה האתית של ריקות אידיאלית, למות קצת בממד חומרי למען האחר. באופנות החשיבה הפרדוקסלית של ההגות הזו, שמשאר לחיצות גם אל חיים למוות, זו הגשמה רוחנית משחררת שייתכן ומאפשרת עושר במימד מתמשך עמוק וגבוה יותר. המושג להרפות מעצמי להיות בנוכחות מפתיע אצלי מתוך נקודת ההשקה בין ויניקוט קוט והבודהיזם. אצלי החופש להרפות הוא שיטו בהחזקה מיטיבה. לפני 25 שנים ראיתי את הסרט תונת הצטן, אחריו שמעתי דברים של שני מרצים. הסרט הנצחי הזה של ברגמן, שבו מככבות אינגריד ברגמן וליב אולמן, מספרת סיפור טרגי בין דורי נוגע ללב על הצורך הקיומי וזולת עצמי וכיליון העצמי והיעדרו. זהו סיפור על אימהות פצועה ופוצעת, בת לאם קרה ומנוכרת, סנדרנית קרייריסטית, שצומחת לאם שמגדלת ילד אל מותו. בהיעדר אם שהיא זולת עצמי לה, באופן טרגי היא איננה יכולה להיות זולת עצמי מחיה לבנה, שטובע באגם, בתוך טבע פסטורלי שבו הם גרים. אותה בת שמאבדת את בנה ליב אולמן בסרט, היא זולת עצמי מתמסר אמיץ ואלטרואיסטי לילדתם של אחרים, לאחותה החולה, נערה שלוקה בנפשה במחלה לא ברורה שמתגלגלת לעיוות גופני
ולנכות כרונית קשה. המרצה הראשון התייחס בעיניים מבקרות ומגנות לדמויות של הסרט, ואני זוכרת איך התכווצתי בכיסאי, עוצרת את נשימתי. המרצה השני, רענן קולקה, שאז שמעתי אותו לראשונה, התייחס בעדינות ובחמלה מחמירה לדמויות, לבת ולאם. ואני זוכרת את עצמי מתרווחת, מתחילה לנשום ומתחברת לנשמה היתרה של הדובר. כך התוודעתי קודם לקורות ואחר כך באופן עמוק לוויניקוט. זה היה שלב של התאהבות. קראתי אותם כמי שזקוק לחמצן לנשימה ואולי לנשמה. סוף סוף אפשר לצאת מהארון ולנשום לרווחה תחושות והרגשות של מטופליי ושלי, שנשפטו בפסיכואנליזה הקלאסית כמגונים במקרה הטוב ופתולוגים וחסרי תקווה במקרה היותר מחמיר. זה קורה דרך ההשבה החומלת של קורות את הלגיטימציה של צורכי התאהבות העצמית. במקום שפת השבורה בתוך שפת התשוקה, השבורה בתוך הפסיכואנליזה, פגשתי את שפת הרוך. הפגיעות הנרקסיסטיות, הפגיעות הנרקסיסטית זכתה לעיניים רעות, חמות ומיטיבות, ואפשר היה להרפות בפתלוק קטגוריה של הבחנות קרות ומנוכרות אל תוך הבנה עמוקה שמכירה בצורך הנרקסיסטי ובשברו. הרגשתי את היכולת להתרחב ולהבין את מה שידעתי באינטואיציה, אבל קיבל תיקוף, העובדה שגם העלבון, הבושה והזעם הנורא שפציעה נרקסיסטית מולידה, אינה במקור תולדה של רוע יצרי, אלא נשורת של רוח האדם, שנשברת בלא שיהיה שם בצפן אידיאלי, או זולת עצמי רואה. בהתבוננות עמוקה וחומלת אפשר לראות את התקווה לנראות ולהבנה שמונחת מאחורי הזעם ההרסני. קורט מציע תפיסת אדם חדשה, מחלץ את הנרקסיזם מן הפתולוגיות ומהקונוטציה המוסרנית השלילית. הנרקסיזם לא עוד שלב מעברי בדרך להתפתחות גבוהה יותר, אלא הוא הינו המימד הרוחני של ההתפתחות וכוח החיים. הנרקסיזם מקבל רהביליטציה כאנרגיה רוחנית שמכילה בתוכה את זו היצרית. אנרגיית הרוח של הנרקסיזם היא מקור הטוב והרע גם יחד. גורלה היא קבע על ידי הקשר חיים, מידת האמפתיה בסביבה ביהי האדם נתון. בהיעדר החזקה האדם יהיה אחוז בנוקשות בעצמו. בתוך חיק אוהב הוא יוכל להרפות אל המשכויות היותו. הישגי המין האנושי, יצירתיות, אמפתיה, הומור, קבלת החלופיות וחוכמה, מובנות כאדמרות של נרקסיזם. רווח לי להתחבר לאמונה עמוקה של קורט וויניקוט בשלמות האדם ובתמימותו. בפוטנציאל האהבה והטוב של העצמי שעלול להשתבש ולהתאבד כאשר הוא פוגש סביבה לא רואה שאינה יכולה להתאים עצמה. רווח לי כשנפתחת האפשרות לראות ולהיווכח שחוויית הקיום, הישנות שלנו כבני אדם, אינה מובנת מאליה. אדם יכול להתפס כמוצלח, כמתפקד, אבל להרגיש בתוכו לא קיים ולא ממשי. מוצף בתחושת קניעות, חוסר תוחלת ותפלות. ויניקוט וקורט היו בשבילי זולתי עצמי רואים ואידיאליים. ההערה שנוסחה בשבילי דרך שני האהובים היא הפרדוקס שאומר שהאדם שאנו פוגשים הינו נטייה או פוטנציאל להתקיימות, אבל אם לא תהיה שם נוכחות שמתאימה עצמה, מכירה, רואה ומתקפת, הפוטנציאל הזה לא יתממש ולא יתגשם. חוויית הישנות הנפשית מותנית בקונטקסט של נוכחותו של זולת עצמי רואה או אידיאלי. זולת ששוכן בו זמנית במקום אישי מאוד, וגם במקום על אישי, שיכול להיות במגע עם פוטנציאל שנתון מעבר לתגובה של כעס על כעס, של אלבון על ביעה, של רתיעה או הצמדות לדעה או להשקפה. במהלך השנים ההתאהבות בקורט וויניקוט הופכת לאהבה שלווה ושקטה. ככל שאני שרויה יותר בפונקציה ההורית, מטפלת, מדריכה, כך אני רואה כמה מאתגרת העמדה של להיות זולת עצמי רואה ושקט. כמה לא מובנת מאליה, וכמה אני נכשלת בה שוב ושוב ושוב, כאשר אני לא פתוחה, אחוזה בעצמי מוצק מדי או תגובתי מדי. הרעיון של זולת עצמי רדיקלי ונוגע בצורך אנושי עמוק, שיש לו כנראה יותר ביקוש מאשר היצע, במיוחד בתרבות המערבית שהיא אינדיבידואלית והישגית מאוד. אני נאורה אל העובדה פשוטה, שכולנו זקוקים לזולתי עצמי כדי להתקיים ולהתגשם, כולנו צריכים אותו משאב, אותו משהו שלפעמים מאוד קשה לתת אותו. השאלה שמודגשת כאן, האם כל אדם זקוק גם להיות זולת עצמי לאדם אחר, כחלק ממעגל קיומו ומימוש פוטנציאל חייו. באופן פרדוקסלי, האם אדם צריך להרפות מעצמו כדי להתגשם? נדמה לי שכן. האבולוציה הרוחנית היא עוד שלב בהתפתחות הנפשית. להיות זולת עצמי זה הישג של נרקסיזם שהבשיל.
בחירה לטפח חוכמה וחמלה שנושאת עם על האדם פוטנציאל של מצב תודעה גבוה יותר, של מודעות צלולה ושל שחרור עמוק, כאשר היא מתהווה מתוך בחירה. אני מהרהרת על כך שהביוגרפיה של רוב המטפלים עוברת דרך היותם ילדים הוריים. כלומר, ההכשרה הפסיכואנליטית שלהם מתחילה מהעריסה וממשיכה באופן טבעי אל החיים הבוגרים. העובדה הזו מביאה אנשים למקצוע הטיפולי עם תחושות מעורבות של ייעוד וצורך להציל את זולתם, ועם התנגדות לא קטנה למשוקעות לאורך זמן באחר. זה מרגיש כמו ג'וב שמיצה עצמו בילדות. אומנם מטפלים מוכשרים לו, לא, אבל גם מתנגדים לו, כי הוא עלול להתחבר לתגובת כניעה, צידנות ולהכחדה. ההזדקקות והכניעה העמוקה היא לפגוש זולת עצמי שיהיה בשבילם, אבל קשה להיות זולת עצמי לאור זמן לזולת. להיות זולת עצמי משמעו להמשיך באלטרואיזם שנטבע לפעמים בטרם זמן, ושנעשה פה שימוש בטרם זמן, ולכן קטע את המשכיות האיות. בגוף נפש רוח שרבים מאיתנו נצרבה חוויה של ניצול נפשי, ואנו מרתנים מלהיות מנוצלים שוב. המטפל אינו מצא להתאבות העצמי של המטופל כמבנה לחיד ומפציע, כמו גם להתאבות ההתמרה שלו. חשוב להזכיר לעצמנו לא להיות אחוזים ברעיון של להרפות מעצמי, ולהתכוון לבוא לטיפול בריקות, בלי אג'נדה, ללא זיכרון וללא תשוקה. להיות סובלני לקצב של המטופל, לאחיזה שלו בעצמו למשך זמן ארוך דרך שחזור, דיכאון והתמוטטות. כאשר המטפל שרוי באזור של אמונה ושומר על שקט, פתיחות וחיבור, ולא נאלץ להגיב מתוך הנרקסיזם הפצוע התגובתי והמגונה שלו. המטופל צריך לפגוש מטפל שנהנה להיות מטפל ונהנה מהמפגש הייחודי והמתחדש עם המטופל שלו. מטפל כזה צריך חיבור לזולתי עצמי. אדם, קבוצה, רעיון או תיאוריה. ההתפתחות בטיפול תהיה קודם כל לשבת סדר ההתפתחות הנכון למטופל, לשבת חוויית הקיום, הישנות והממשות, דרך חיבור עם זולת עצמי רואי. בתוך השריה במצע ההתמרה האמפתי של המטפל, האידיאל ההתמרתי של תום, נתינה ואלטרואיזם, עשוי להיות מושב למטופל בספונטניות, ולא מתוך איות כמו שפעם. הטיפול עשוי לטהר את הזיהום של הניצול והאביוז שדבק בהתמרה, באהבה ובאמפתיה המקורית הפתוחה של האדם אל זולתו, להשיבו אל מקום משחרר ועמוק של אמונה בחיבור, בנתינה ובאחריות על האחר. כך המהלך של התאבות העצמי עשוי לעבור הבשלה מילדות להורות. כך אדם עשוי להתגשם גם דרך הפוטנציאל הרוחני והמואר שלו כעסק קיומו. רינת אבאון כתבה הרצאה בנושא הזה במכון. רחל הייתה ילדה הורית, כאשר היא מגיעה לאנליזה עם הרגשה צער על חיים מוחמצים, היותה לא נראית, לא ממצאה את כישרונותיה ולא מגשימה חלומותיה. היא אחוזה ומחובצת לתוך חוויה קיום מצומצמת, היא מתפקדת היטב אבל ההינתנות לאחרים נחוות כמעיקה וכתובנית. במהלך האנליזה היא מוצאת ערוץ יצירתי לטיפול באחרים ויחסיה עם הקרובים אליה מעמיקים. היא חווה עם האיות כחלק אורגני ולא כהתנגשות והקרבה בתוכה. היא נהנית מילדיה ומקבלת אותם באהבה ובהערכה מחודשת. כשהתמרה מתהווה מתוך בחירה היא לא מסתירה לעצמה, למרות שאז מרפה וחורדת מעצמה. רחל צריכה אותי כזולת עצמי רואה ואידיאלי, וכשאני נכשלת היא זועקת ולא מבטרת מולי. לא ראית אותי, לא שומעת אותי, לא היית איתי ולא הבנת ודיבר בנימה ביקורתית, היא אומרת. רחל תובעת ממני את הזכאות שלה לקבלה מוחלטת, לתמיכה ולהבנה ולאמפתיה מלאה. היא מתחברת לזכאות לכעוס עליה, לזולת עצמי מאכזב. מי כמוך יודעת שלקח לי הרבה זמן להודות בזהירות שהאנליזה טובה ומועילה לי. הרגשתי מרומה ונבדדת, אני מוללה לגמרי מהעובדה שאינני פתוחה בכלל שאני יכולה לסמוך עליי. אני מרפאה בעצמי מוצק, נפתחת לנקודת מבטה של רחל, וכשאני מרפאה על מקום עמוק של הענות, אני חווה תנועה ספונטנית ושקטה של חופש. חופש מאיפוס תגובתי של כעס על כעס. מתוך מקום של פתיחות ואחריות, נתבים חיבורים וירטואליים אל מרחב הפוטנציאלי האידיאלי, ורחל זוכה בנראות, בחוויית קיום וישנות. ויותר מכך, דרך מבט רואה ומתקף את הפוטנציאל ההתמרתי של הנטייתה המקורית להתמרה ולאידיאליזציה מתחזקת. היא מהווה משענת ומקור של כוח והשראה לילדיה, לתלמידים ולמטופלים, אליהם היא מתמסרת בהנאה ובשמחה עד למותה. היא עושה בחירות אמיצות כאשר היא פוגשת את ידיעת מותה בעיניים פקוחות לרווחה ומאמצת דרך ייחודית של התבוננות על גורלה. דרך קבלת המוות היא מקבלת באופן עמוק יותר את החיים
ובאופן פרדוקסלי, דווקא דרך הרפאיה מאחיזה בגופה, היא אכן מתחברת לכוחות רפואי והחלמה. היא חיה שנים רבות מעבר לפרוגנוזה שצפו לה הרופאים, ומתה באומץ ובאצילות, בנוכחות זולתי עצמי אוהבים. היא אומרת, אפשר להגדיר את הנס שלי בכך שלאחר 10 שנים עם דיאגנוזה כה חמורה של סרטן השחלות, שלב 3 שנחשב קטלני ואלים, עם משנות ותוחלת חיים די קצרה, אני כאן חיה בטוב. לפעמים אפילו מרגישה בריאה משהייתי אי פעם. וזאת בניגוד לכל הסטטיסטיקות. הנס האמיתי שקרה לי שהצלחתי להשתמש במנוף, במשבר כמנוף לצמיחה ולהחלמה. שהצלחתי למלא את חיי בשמחה ואושר וביצירה עם הסרטן, למרות הסרטן, ואולי דווקא בגללו. הנס שקרה לי הוא גילוי קשר מדהים לגוף נפש, קשר ביני לבין הרגשות שלי. אם אנחנו עסוקים בריפוי חיינו, לומדים לחיות את חיינו במלואם, לבטא עצמנו ולהיות מאושרים, כתופעת לוואי יש סיכוי שהסרטן וכל מחלה אחרת יעצרו, ירדמו, יתחילו לסגת. חשוב להקשיב לחוכמת הגוף. למדתי שהרגש נמצא בגוף, הרגשות מודחקים הם אנרגיה חסומה שיוצרת אהב ומחלה. אגרתי חלומות שחשבתי שמאוחר להגשימן והמחלה היא תזכורת. כל אחד בתהליך ההבראה בוחר בדרך שלו, ויש תמיד יותר מדרך אחת. אין כאן מאבקים וניצחונות, אין כאן מלחמה או קרב. בריאות איננה רק היעדר מחלה. היא שמחה שיכולה למלא אותנו כל הזמן בלי קשר לנסיבות. היא שפע אנרגיה שמאפשרת לזרום במקצב החיים המשתנים בלי הרי. רשת האינדרה היא מטאפורה בודהיסטית שמתארת באופן ציורי את החיבור הסמוי מן העין בין כל מופעי הקיום שמשקפים זה את זה ואת פוטנציאל ההערה שנתון לכל בני האדם. אי שם, הרחק מכאן, במשכנו השמימי של האל הגדול אינדרה, ישנה רשת מופלאה ורב-ממדית שמסתרעת לכל הכיוונים. על כל צומר ברשת רב-ממדית זו קיימות אין סוף טיפות טל או בני חן יהלומים. ומאחר שהרשת עצמה היא אינסופית בממדיה, ישנם אינסוף טיפות טל. ובתוך כל אחת מאלה, השתקפות של כל שאר הטיפות ושל כל ההשתקפויות שבהן בתהליך אינסופי. יש זרם מתמיד שקיים כל הזמן. כל התופעות נתונות להתהוות גומלין מתמשכת זו. ולהיות בכל תופעה תלויה בתופעה אחרת, הן כולן הראיות וחלופיות. אם נבחר אחת מאותן טיפות טל, דמויות יהלומים, ונבחן אותו מקרוב, נגלה על פני המלוטשים את השתקפותם של כל שאר הטיפות הטל, של כל שאר הטיפות ברשת, במספרם האינסופי. ולא רק זאת, אלא שכל אחת מהטיפות המשתקפות בטיפה זו משקפת גם היא את כל שאר הטיפות בהשתקפות אינסופית. המטאפורה של הרשת של אינדרה, המטאפורה המרכזית בזרם הבודהיסטי הסיני, נועדה לסמל את המציאות של כל אחד ואחד מאיתנו, של כל אדם, הכרה, ואפילו תא או אטום. הרשת מתאימה את תפיסת המציאות האומרת שכל הדברים קשורים זה בזה, שאין קיום עצמאי, אין דבר שאינו קשור לכלל, שהקיום כמו שהוא הוא אשליה, שהוא איננו ממוקם בנקודה כלשהי, ושכל אחד מאיתנו משקף את המציאות שסביבו ומכיל אותה בתוך עצמו. לפי השקפה זו, כל תופעה קיימת רק בגלל הקיום של כל התופעות האחרות, ורשת מורכבת מאוד של סיבה ותוצאה המסתרת על פני העבר, ההווה והעתיד. כיוון שכך, תפיסת הקיום היא שכל המופעים בעולם הם איברים שסדורים בשלמות אחת ותלולים באופן ספונטני בתוך האחר. כמו שלא צריך להזכיר ללב לפעום למען הגוף ולקיבה להקל למען הגוף, כמו שיד שמאל לא מתחרה ביד ימין, כך גם בני אדם שהתפתחו מעברונם, שהתעוררו מחלום בורותם, עשויים להיות למען זולתם. לוינס אומר שהמהות של האדם היא חרגה מעצמו ואותו למען האחר, כך הוא חורג מבדידותו. החשיבה הזו, הגרנדיוזיות והאידיאליות, שרויים באיש מיעוט כשני פנים של אותו מופע. דני, אדם שפתוח לממד רוחני של התודעה, מגיע לפגישה עם כאב ראש, ומתחיל לספר בכאב על ביתו חדווה. חדווה ילדה מיוחדת, שמתפתחת בדרכה, חשופה ופגיעה, לא מוגנת, כמו אין לה אור, והכל חודר אליה. יש לה חוכמה עמוקה, והיא מחוברת לעולם דרך חרוצים עדינים וייחודיים לה. דני מספר בגרון חנוק מדמעות על אירוע שבמהלכו חדווה מתפרקת ומשתוללת, ודני מרגיש כעוס, כאוב, מבויש.
לנוכח התפרקות של חטא, והוא מרגיש מפורק בתוכו מכאב, מחוסר אונים וממחאה עמוקה. למה? למה זה קורה לנו? אני מקשיבה בשקט ומתחברת לכאב ולסבל. הוא נרגע ומערער את אמונתו הרוחנית. הוא מאמין שהנשמה באה לעולם כדי להתפתח בתוך גוף אנושי. הוא מערער שחטא והייעוד שלו, זה השיעור שלו בחיים. שיעור שיאפשר לו להגיע לרמה נפשית רוחנית גבוהה יותר. הוא מספר בכאב לב שהמורה של חדווה לא רואה את החוכמה ואת הקסם שיש בה, אלא מילה טובה עליה. אתמול קיבל מכתב מהמורה עם תביעה שהמינון של התרופה של חדווה יועלה. הוא שונא את המורה ואת כל מערכת החינוך הישראלי כל כך, שעלולה להיות אטומת לב ומצומצמת, מוקשה ולא מקבלת. מה שחשוב זה ללמוד עוד ועוד חומר, ואני אומרת, היה טוב אם אפשר היה פשוט להיות שם, לתת חום וביטחון. דני מהנהן, הוא ממשיך לספר שהיה במצב נוראי אתמול, לגמרי שבור, ומה שעזר לו זה שזכר שאמרתי לו לזכור את התמונה הרחבה. הוא לא יודע למה להאמין, לקול הפנימי שלו, קול שמרגיע אותו, ולקול של המורה והמערכת, כל האובייקטיביות והרציונליות. אני מבקשת שיספר על הקול הפנימי, והוא אומר שבתוכו הוא חושב על חדווה במונחים של ה-New Age, ילדה שיש לה הוויה אחרת, ילדה קריסטל, עדינה, שתופסת את הקיום אחרת. גם ילדה מיוחדת וגם ילדה רגילה, כמו כל הילדים. אני נזכר שאת תמיד אומרת לי להקשיב לאינטואיציה הטובה שלי. אני יודע שהמורה הזו היא לא אדם רע, אבל היא לא מבינה. הוא מהרהר. אולי אפשר להסתכל על המפגש עם המורה כשיעור. אני מהנהנת. חדווה היא הוויה מיוחדת, פשוט תופסת את המציאות אחרת, וזה מדהים. היא כל כך חכמה, ואני אומרת לה את זה. אני מספר לה על החלילה מהם לי, והיא מבקשת שאספר על החללית מהלמי. אני זורם עם חדווה ומספר לה על הוויות מיוחדות שעושות מסע בזמן ובחלל. אנחנו כל כך צוחקים ונהנים ביחד. אני מצטרפת ואומרת, חדווה כל כך חכמה, יצירתית ועם הומור. היא לא מסכימה שהילדים יתבעו בנער בגלל החללן מהמלין, מבוגר שטועה ומטעה בדרך. היא רוצה התרוממות רוח, לא הנמחה. היא רוצה המראה בחללית הלמין. אני מהרהרת על האלמנט הזכרי והאכזרי של החללן מהמלין, שחדווה הופכת אותו לאלמנט נגבי אידיאלי, חללית, מיכל שממרי. בהמשך מופיע חלום שדני אומר עליו שמביך, הוא בתערוכה שיש בה כיסאות מעוצבים מיוחדים עם פתחים, חורים. אחד הכיסאות עם יריית פלסטיק ורודה, כיסא אחר ממתכת שחור אפור, אינטליגנטי מאופק. זה יותר אני הכיסא הזה, הוא אומר. דני מרגיש שצריך לעשות את צרכיו, לא יכול להתאפק, מתיישב בכיסא מתכת ועושה את צרכיו בתוך התערוכה. האוצר כועס ודני נבוך. והאסוציאציה אומר על האוצר שהוא אמביציוזי מאוד קשה עם אנשים. אין לו זוגיות ואין לו ילדים. אני מערערת עם דני על התנועה בין האיפוק לחוסר היכולת להתאפק. על הזעם והכעס, על קלקול הצורה, על הרצון לחרבן מי שלא רואה, מוחק, לא מאפשר הפצעת קינה. על השאלה אם עמדה של אידיאליות היא עבודת אחר, הגנה מאמת שקשה לקבל אותה, איפוי המציאות, או אולי דרך פוטנציאלית של התבוננות שלווה, שעשויה להתמיר חוויה כואבת. כאשר אמביציוזים צריך התאמה של הסובייקט לסטנדרט גרנדיוזי, בסוג של פלקט. ואז האוצר עלול להחמיץ את האוצר, עלול להיות עיוור לאוצר הפוטנציאלי שגלום בחדווה, כמו שדני רואה כשמשחק עם חדווה ביצירתיות. אני מהרהרת על האומנות כדרך של התמרה ועל ההתמרה שהוא דני עושה בתוך אומנות החיים. דני אומר שמרגיש שהטיפול עוזר לו, כשהגיע לטיפול היה אומלל, כועס ודועם מאוד. מתוך הסבל היה קשה עם חדווה. היום הרבה יותר רך וחומל, כליה. דני מספר שהיה אצל מתקשרת, וזו אמרה לו שחדווה מהווה מראה למגבולות של האנשים שהיא פוגשת. דני אומר שהתיאורות זה מאוד מדבר על ליבו ושואל את דעתי. אני אומר בכנות שנראה לי תיאור נכון ויפה שמביא פרספקטיבה רחבה וקוסמית. אבל מה עם החיים המציאותיים? כל אחד רוצה שהילד שלו יגדל לפי הנורמה, הוא מזדהה. אני מרגישה את הכאב ואומרת, זה כל כך מכאיב ומקומם באופן עמוק, אבל אולי בכל זאת יש לנו השפעה בלבחור ובליצור את החיים דרך איך שאנחנו מתייחסים אליהם. למשל, כשאתה מוצא בתוכך מקום רחב ולב ומתייחס אל חדווה כאל שיעור וייעוד. דני שקד, ואז אומר שבדיבור עם חבר שלו, כשדיבר כך על חדווה, חבר אמר לו בהתרגשות שהיה רוצה שהוא דני יהיה אבא שלו.
הוא מספר חלום שבו חולם על הבוס שלו שכועס אליו, לא סובל אותו, בדרך כלל הבוס נראה לדני כגבר מכוער ונמוך. בחלום באופן מפתיע הבוס נראה כגבר יפה, טוב וגבוה, דני מתפלא. אני אומרת שאולי מספר בחלום על משהו שמשתנה ביחס לאדם הזה. רואה אותו אחרת, אולי מה שחשוב היא נקודת המבט, הדרך שבה מתבוננים. דני נזכר שראה סרט על היטלר וחשב עליו שנראה מאוד מאוד כעוס, לאו דווקא רע, למרות שהוא יודע שהיטלר היה ממש מפלצת. אני משקפת את פוטנציאל ההתמרה ואומרת שאולי החלום והאסוציאציות שלו הן הד מקדים, שמתחבר להתרחבות שלו ולהיפתחות, להורדת המחיצות, היכולת שלו לחרוג ממגבלות ולהיות יכול להכיל גם מקומות מפלציים, קשים, איומים וכואבים. מתחבר אולי למקום מאיר בתוכו, לפוטנציאל של התודעה המוארת שלו. דני מתרגש ואומר שחושב שבריאות נפשית היא מקום שממנו אפשר להכיל עולם. אני מתפעמת מהחוכמה והחמלה הגדולה של דני. האם כאשר מרפים מעצמי מקובר בתבניות מתוך תיקוף והשבה של אידיאל חוכמת הריקוד והנו סלף, פוחד הסבל גם כשהכאב נשאר? האם אפשר להתחבר לאירור ההתמרתי של דני שאומר שהחוויות הקשות הן מתוך חדווה והמורה שלה הן חוויות של טיצ'ינג? האם חדווה והמורה הן זולת עצמית אידיאלים, מורות רוחניות, שמזמנות אפשרות להגיע לממד תודעה גבוה יותר של עצמו? לא כהגנה מפני צער וכאב, אלא כקבלת הדבר בכחותו. בפסיכואנליזה הקלאסית המפענחת מתוך עמדה פוזיטיביסטית של חשדנות יודעת, אפשר היה אולי לחשוב על המהלך שתואר כתגובת היפוך לזעם, כחוסר יכולתו של אדם להכיל ולהישאר עם אבל, מרירות וצער. אבל תמונת הלב של הבודהיזם, כשחוברת לחוכמת הלב של הפסיכואנליזה של פסיכולוגיית העצמי, מחריבה את טווח הראייה דרך תיאוריה ליכולת ההתמרה של הנרציזם האנושי. העבודה הפסיכואנליטית עוברת כאן דרך מירון, תודעה שרואה תהליכי אידיאליזציה שחורגים מתהליכי הפצעה של צורה שמחויבת בתוך המציאות הקונבנציונלית היחסית, ומתוך השתברות הרוח מתבטלת השניות שבין הגנה לאמת. אנחנו שרואים שוב ושוב בצמתים של בחירה שבהם אנו עלולים לקרוס לתוך שבר וזעם נרציסטי ולהתבוסס בו בגלל קלקול הצורה, ואנו עושים לעבור על אידיאליזציה וריקות. הפסיכואנליזה של העצמי, כאשר היא נעזרת בחוכמת הפילוסופיה הבודהיסטית, עשויה לראות את התנועה בין הפצעה, חוויית קיום של גרדיוזיות זורמת, לבין קבלה שקטה מתוך ריקות, לא כהבנה מפני צורה לא טובה, אלא כהבנה עמוקה יותר על ריקות הצורות. האם אפשר לשנות את העמדה כלפי כאב? האם כאשר החרדה וההתנגדות לכאב פוחתים בתוך מצע מחזיק פוחת גם הסבל, כך מתאפשרת התמודדות עם הקושי דרך אופנות של אידיאליזציה שהפן האחר שלה הוא חיבור אל הריקוד, ריקודן של הצורות. בעבות הזו הרגשות אינם מהכרח מגדירים את האדם שחורג מעבר לרגשותיו, לא כהכחשה, אלא כהתרחבות, כאקט של חרגה מהצורה. עמדה כזו מצריכה טיפוח ואימון התודעה. וויניקוט בדרכו המשחקית קובע, המילה עצמי יודעת יותר מאיתנו, היא משתמשת בנו ומצווה עלינו. אני מהרהרת על הטווח שבין הריצות העצמי לבין ידיעה עמוקה מהירה שנובעת מתוך מרחב פוטנציאלי אינסופי. עצמי הוא מרכז הכובד הווירטואלי שלנו, יש פה פוטנציאל ידיעה והערה, אבל העצמי התגובתי המתקשח עלול לחוות בעלות עלינו ולנהל אותנו דרך מחשבותינו ותפיסותינו, מצב רוחנו והבנות הנוקשות שלנו, ובמיוחד דרך רגשותינו, שלפעמים הם עורי דרך טובים ולפעמים כאשר הם מועצמים, עלולים לעבר. דרך המדיטציה אנו נוגעים בממד הדין, בטבע הניטרלי המואר של התודעה, ואנו עשויים לבחור שלא להזדהות עם דחפים ורגשות שליליים מועצמים, מאמלילים ומרים של פחד, ייאוש, שנאה, כעס, שנאה ויהירות, תחושות שמאחירות ומעוות את התודעה אל הממד העדים שלה. במדיטה אנחנו מזהים רגשות אוחזים אוניברסליים אלו, מתבוננים, מתיידדים ונותנים להם מקום, אבל לא תובעים בתוכם, לא מגיבים ולא מתנהלים מתוכם, וככה הם כפי טבעה משתנים, חולפים ובואים התמרה. אנחנו נוטים להתייחס לדעתי בטעות אל תגובה של כעס, אלבון ובושה,
כתגובה אותנטית של עצמנו. למרות שתגובות אלה מובנות כל כך אנושיות וחודות בכולנו, להערכתי האותנטיות שלהן תקפה רק ברמה השטחית ולא בממד יותר עמוק של התודעה. הכעס מעניק תחושת כוזבת של איסוף, התמצקות וכוח, אבל כוח זה הוא כוח עיוור. אליבא וויניקוט למשל, תגובה לעולם תהיה התמצקות הגנתית וכוזבת שפוגמת בהמשכיות האיות. לכן האידיאל או האתגר הוא לא להיות בתגובה כוזבת, אלא להיות בחופש להיענות ממקום מחובר עמוק יותר פנימה והחוצה. זה האקט ופרידום שאני שואלת מסמקטון, ונותנת לו משמעות מחודשת של חופש ותגובתיות אל ממד תודעה עמוק יותר של להיענות למקום אמיתי של חיבור. אני מגלה דרך הפסיכואנליזה בבודהיזם שבאופן פרדוקסלי חופש זה כרוך במשמעת, באמון התודעה ובנחישות להשתנות. נחישות להרפות מאחיזה בתחושת עצמי מזויפת של קיום לא מואר ומתיש, כי הוא כבול בשלשלאות של שליטתם של מחשבות ורגשות שליליים ומאחרים. בתוך מטריצה של עצמי זולת עצמי, כאשר מטפל שוכן בהשתבות הרוח, מחזיק ושומר על שקט וחיבור עם המטופל מול התקפות אחרות, בלי לנטוש או להתקיף בחזרה, המודעות הצלולה והמוארת עשויה להיות מושבת למטופל. בספר השמיים שבתוכי אומרת אתי הילסון, יש הבדל רב בין הנשמה ובין מה שאנחנו קוראים לו רגש. יש אנשים בעלי רגשות רבים, אבל מעט מאוד נשמה. ביומן מהשנים 1941-1943, שנות כיבוש ודיכוי, בחייה של אתי הילסון בת ה-27, הם שנים של צמיחה והתפתחות פנימית, ובאופן פרדוקסלי, שנים של שחרור וחופש, של התעוררות רוחנית והתפתחות, השקפת עולם של אלטרואיזם רדיקלי. היא מטפחת ממד תודעה על-אישי של התבוננות שקטה ושלווה וחיבור לאנושיות שמטפחת אהבה ושאינה מזדהה עם שנאה, גם כלפי מי שקוראים אויביה. המילים האחרונות ביומנה הן, הייתי רוצה להיות רתיעה על פצעים רבים. כך היא עוברת חוויות איומות וקשות באופנות התמרתית, כשהיא מחוברת לנשמתה, מרוממת ברוחה, צלולה ומאוזנת. התוודעתי לספר דרך רחל המטפלת על איך סיפרתי קודם. סיים עם תיך נתן, נזיר זן ויתנמי, מורה, משורר ופעיל שלום, שמסביר את חוכמת הריקות דרך מושג האינטרבין, שזירות ההוויות והשתתפותן זו בזו. מתוך רגע מואר של חסד, הוא מאחד בין חוכמה לחמלה, הוא מספר שיום אחד קיבל מכתב על ילדה צעירה על אונייה קטנה שנאנסה על ידי פיראט תאילנדי. היא הייתה רק בת 12, היא קפצה על האוקיינוס והגביעה את עצמה. תיך נתן אומר, כשאתה לומד על זה לראשונה, אתה זורם על הפיראט, ובאופן טבעי אתה לוקח את הצד של הילדה. זה אז קל. אתה רק צריך לקחת רובה ולראות בפיראט, אבל איננו יכולים לעשות את זה. במדיטציה שלי ראיתי, שאם הייתי נולד בכפר של הפיראט וגדל באותם תנאים שהוא גדל בהם, יש סבירות גבוהה שהייתי הופך לפיראט. ראיתי שהרבה תינוקות נולדים לאורך מפרץ ים, ועוד כל יום, ואם אנחנו מחנכים, עובדים סוציאליים, פוליטיקאים ואחרים, לא עושים משהו לגבי המצב, בתוך 25 שנים חלק מהם יהפכו לשודדי ים. כולנו במידת מה אחראים למצב עניינים זה. והוא אומר, אחרי מדיטציה ארוכה, כתבתי את הפואמה הזו, בתוכה יש שלושה אנשים. הילדה בת ה-12, הפיראט ואני. האם אנו יכולים להתבונן זה בזה ולהכיר את עצמנו זה בתוך זה? הכותרת של הפואמה היא בבקשה קרא לי בשמותיי האמיתיים. כיוון שיש לי כל כך הרבה שמות, כשאני שומע אחד מהשמות האלו, אני צריך לענות כן. Call me by my true names. Do not say that I'll depart tomorrow, because even today I still arrive. Look deeply. I arrive in every second, to be a bud or a spring branch, to be a tiny bird with wings still fragile, learning to sing in my new nest, to be a caterpillar in the heart of a flower, to be a jewel hiding itself in a stone. I still arrive in order to laugh and to cry, in order to fear and to hope. The rhythm of my heart is the birth and the death of all that are alive. I am the mayfly metamorphosing on the surface of the river. Mayfly the moth.
and I'm the bird which when spring comes arriving in time to eat the mayfly. I am the frog swimming happily in the clear pond, and I am also the grass snake who approaching in silence feeds itself on the frog. I am the child in Rwanda, all skin and bones, my legs as thin as bamboo sticks, and I am the armed merchant selling deadly weapons to Uganda. I am the 12-year-old girl, refuge on a small boat, who throws herself into the ocean after being raped by a sea pirate. And I am the pirate, my heart not yet capable of seeing and loving. I am a member of a Politburo with plenty of power in my hands, and I am the man who has to pay his debt of blood to my people, dying slowly in a forced labor camp. My joy is like spring, so warm it makes flowers bloom in all walks of life. My pain is like a river of tears, so full it fills the four oceans. Please call me by my true name, so I can hear all my cries and laugh at once, so I can see that my joy and pain are one. Please call me by my true name, so I can wake up, and so the door of my heart can be left open, the door of compassion. It's not hard. מה שהכי מתאים זה רגע של דומייה למחשבה, בגלל שההרצאה באמת הייתה כל כך עשירה ומלמדת ומלאה גם בתיאוריה, גם בדוגמאות קליניות, שאני מניחה שצריך קצת רגע של עיכול עד שאנשים יוכלו להתייחס, ואנחנו באמת היינו רוצים להזמין את כולם להתייחס עכשיו שלוד. זמן לדיון טוב. אז אפשר להתחיל בשאלות, בהערות. אם מישהו רוצה להעביר פתחה, שבא בסדר. קו החשיבה שבעצם מוצג בדברים האלה הוא מאוד שונה ממה שאנחנו, או לפחות בפסיכולוגיה קונבנציונלית, רגילים לחשוב. ויכול להיות שבמידה רבה זה דורש איזשהו כזה שינוי בראש, ההתבוננות שמסתכלת על התאבות גומלין ולא דווקא על האתיולוגיה של פתולוגיה אישית. זה באמת דורש, אני חושבת, איזשהו סוויץ' שהוא לא מבוטל. אבל הואיל וראיתי שמישהו פה רוצה לשאול, אז אני לא אמשיך. אתם יכולים להעביר? תודה, אלי. תודה. קוראים לך? חגי. אז כשאת שואלת על המקום הקשוח, או הגבולות, או... אני חושבת שבבודיזם זה בא לביטוי בעניין של המשמעת, והתרגול, והסטינג, שקצת כמו בפסיכותרפיה פסיכואנליטית, וגם בבודיזם התרגול והאמון והרצף הם הדבר המשמעותי, ושם יש איזה סוג של קשיחות. כשמדברים על המצב של אינטרבין, הוא ככה, בעצם הרעיון שהוא התשתית של הדברים היא ללא גבולות בעצם. התשתית של הדברים היא החיבור. מה ששרוי לנו מעבר לצורות שאנחנו רגילים בדרך כלל, המופעים הנפרדים של הדברים, כמו שאנחנו רגילים בדרך כלל, שאנחנו מובחנים, אבל הניסיון הוא באמת לגעת במה שמעבר לצורה. והטיצ'ינג שככה עליו דיברתי, ובאמת דרך המטופל החכם הזה, שבאמת יכול לראות טיפ שאם זה
לא רק בהתפרקות, אלא בכל הקשיים, נאמר, שבאים עם ילדה יותר מיוחדת, הוא רואה את הדברים בדרך שלה. ולגבי השאלות שלך, ואני חושבת שהן באמת שאלות, ניסיתי קצת לענות עליהן, אבל אני יודעת שלא לא מספיק מוצלח. הרעיון בבודהיזם זה לא שהם אומרים אלו שאין אני לגמרי, הם לא אומרים, הם אומרים אין עצמי אוטונומי, נפרד, קבוע, שאימננטי ועומד מטעם עצמו, מכוח עצמו. והרעיון הוא באמת על השזירות, על האינטרבינג, על ההתהוות גומלין, שהם כל הזמן, או ההתהוות המותנית, שהם כל הזמן מזכירים את זה שוב ושוב, וזה באמת מתחבר לפסיכולוגית העצמית, גם לוויניקוט, שרואים את את המהות בחיבור ולא בנפרדות. העניין של לגבי האטאצ'מנט, אז אני חושבת שאף בודהיסט לא, אני לא חושבת שאתם חושבים שלא צריך להיות איזה חיבור, נאמר, ביניהם לתינוק, כדי שהתינוק הזה יגדל כתינוק חומל, הוא יהפך להיות אדם חומל. הם מאוד מדגישים דווקא את החיבור עם האם ואת בכלל להתהוות החמלה, מתוך זה צומחת החמלה. אבל הם כן מדגישים את ההבדל בין, נאמר, בהיצמדות. וזה כן גם מתחבר לפסיכואנליזה, או עכשיו לפסיכולוגיה, שמגדלים ילד, אתה לא, הרעיון הוא לא להיצמד אליו, אלא לגדל ילד, שהוא יהיה ילד של העולם, לשחרר אותו. אז המילים לפעמים אני חושב קצת מטעות, וזה טוב ככה שהם מדברים על זה והם עושים את ההבהרות. אני מאוד מבינה מה אתה אומר על התיק נתן והשיר הזה על הפיראט והילדה שנאנסה. אני חושבת שצריך לעשות איזושהי הבחנה בין להבין לבין להצדיק. אני לא חושבת שמישהו מנסה להצדיק את הדבר הזה, לא תקנת עין ולא אף אחד אחר, את האונס. אבל יש כאן איזה השקפת עולם, שבתשתית אנחנו כולנו זהים באיזשהו אופן, ושאנחנו משקפים אחד לשני, ושיש לנו אחריות גם על הפיראט, ושאם הפיראט הזה בפוטנציאל יהיה מובן באופן אחר, אולי הוא לא יהיה פיראט, זה הרעיון, אבל אין כאן שום הצדקה של של המעשים. שזה גם מתחבר לפסיכולוגית העצמי, לעניין של האמפתיה ושל ההבנה, ושל ההבנה גם שאדם הוא ברגעים קשים ומפורקים, ויכול להיות זועם וכועס. משפט אחד, אולי הפיראט הוא פיראט בגלל שהוא גדל על חסר אדיר. זה לא מצדיק אותו כפיראט. לא, אנחנו לא מדברים על הצדקה, אנחנו מדברים על מה צריך לעשות, כדי לעבור גם לפיראט. זה הרעיון. כן, אבל לא ראים את הרעיון הזה. אני פשוט עמדתי בכלא, למה אני מתכוונת למקום שמעבר לרגע, יש באמת שאלה, אבל יש אנחנו הלא בני אדם, כשאנחנו, כשהמרכז שלנו בתוך העצמי, אנחנו בדרך כלל מגיבים. כשכועסים עלינו, אנחנו כועסים בחזרה, או כשמעליבים אותנו, אנחנו נפגעים, ואנחנו מרגישים מתכווצים. אני אומרת שיש, כשאנחנו משתחררים ובאמת מנסים להתחבר למשהו עמוק יותר בתוכנו, אז יש איזושהי עמדה שהיא מעבר לרגש תגובתי. אני חושבת שבפסיכולוגית העצמי אנחנו מדברים עליה על העמדה האתית או על האחריות על המטופל,
העמדה הזאת שאני חושבת שגם היא עמדה של חיבור אל האחר, מעבר למצבים של תגובתיות של נפרדות, שאנחנו בתגובתיות, אנחנו הרבה פעמים מגיבים מתוך רגש. אני אומרת שלא אני רק, אלא גם הבודיזם או פסיכולוגית העצמי, אומרת שיש משהו שם שהוא מעבר לרגש, עמדה רוחנית. לפעמים יש לה מילים ולפעמים אין לה מילים. אני חושבת שזה גם עמדה שאיכשהו מטשטשת בין חיים למוות, פה הדוגמה שלה. ובכלל, הבודיזם רואה בחיים ובמוות שני אופנויות, טרנספורמציות, איזה מין רצף של השתנויות אינסופית, והם גם מאמינים בגלגולים, אז יש שם, החיים והמוות הם שני פנים של אותו מופע באיזשהו מקום. זה עמדה באמת כזאת שרענן אולי קורא לסופר פוזיציה, זה עמדה שהיא באמת עמדת התבוננות גבוהה יותר. עכשיו, ככה, את הדברת שמומולי, איך קוראים לך? דיברת על האמפתיה היבשה, לא יכול, אני... ריבקה. אז אני מאוד מסכימה עם מה שככה אמר בחלק האחרון של הדברים, אבל אני לא חושבת שיש אמפתיה יבשה. כן, וגם העניין של ההנחות שהדוגמאות שלי במאמר הזה היו, בהרצאה הזאת, לא היו יותר על נוכחות אימהית בתוך הטיפול, אבל אני דווקא כן מאמינה בנוכחות אימהית של המטפל בתוך הטיפול ובחוויה חדשה בתוך הטיפול, וזה אולי להמשך שיחה אחר בינינו. אתה קורא? קובי, אתה אמרת שהדברים שלי, א', אני מבינה שהדוגמה של רחל יכולה לעורר את קוממות. הבחירות שלה באמת יכולות לעורר את קוממות, וגם מה שיכול לעורר את קוממות זה שהלכתי איתה עם הבחירות שלה. שזה באמת היה שאלה ומחשבות והתייעצויות עם עצמי, עם אחרים, אבל זה גם בסופו של דבר לא היה נתון לבחירתי. מה שאמרת לגבי העניין של החשיבה האידיאליסטית זה מאוד נכון. אני חושבת שהבודיזם, המעייני, באמת, כמו שהזכרתי בתוך ההרצאה, שם את התודעה במקום הראשון, והאמונה היא שהתודעה מהווה באיזשהו אופן את המציאות. זה לא איזה מין, אתה מציג את זה טוב, אז בואו... המציאות לא מוצאת חן בעינינו, אז בואו נלך לפנטזיות, כי זה יותר נחמד וברוד. מה שניסיתי לפרוס בהרצאה, ואני מבינה שגם קשה לעשות את זה בהרצאה, גם אולי לא צריך לעשות את זה מספיק טוב, גם קשה להקל את זה, אבל הרעיון הוא שבעצם, לפי הבודיזם למשל, יש את המציאות היחסית, שבאמת במציאות היחסית האמת היא יחסית, היא לא אבסולוטית. זאת אומרת, לכל אחד יש את האמת שלו, וזה... והאמת האולטימטיבית, או המציאות האולטימטיבית, היא המציאות של הריקות. היא המציאות של האימפרמננטיות, היא של ההשתנות, של החלופיות, שמאחורי זה בעצם יש איזה מימד שהוא לא קבוע. זה שני צדדים של אותו מטבע. אם אנחנו היינו מלאים, לא היינו יכולים להשתנות. לא היינו יכולים להזדקן, לא היינו יכולים להיוולד. יש משהו בריקות שמאפשר בעצם את ההשתנות, את הגדילה, את הצמיחה. אז לפי הבודיזם, המציאות האולטימטיבית הוא האמת האולטימטיבית, האמת של הריקות, והאמת הקונבנציונלית היא תמיד תהיה אמת יחסית. ואני חושבת שבפסיכואנליזה של פסיכולוגיה העצמי, כשאנחנו אמפתיים לאדם האחר ולנקודת המבט הסובייקטיבית שלו, ומשאים את האובייקטיביות של המצב, אנחנו בעצם מקבלים את האמת היחסית. אנחנו משאים את האובייקטיביות, אנחנו הולכים עם החוויה או נקודת המבט הסובייקטיבית של המטופל. מה עוד? אני בעצם רציתי לספר לכם סיפור מאוד קטן שאני חושבת שהוא תופס אולי באופן פשוט
את התכנים המאוד מורכבים שעליהם אנחנו מדברים, וזה על האיש שמחפש פעם. אתם יודעים שבבודהיזם לבעלי חיים יש כל מיני משמעויות. אז למשל, הפיל הוא סמל החמלה, והאריה הוא סמל החוכמה, והפר הוא הסמל של טבע הדברים. ואז יש את הסיפור הזה, יש 10 ציורים סינים, שאולי חלקכם מכירים, שרואים איש רכוב על פר, והפר הזה כביכול הוא פר מתפרע, שזה הטבע שצריך לרסן, ועכשיו האיש הנזיר מחפש איך בעצם לרסן את הפר שלו. ולשם כך הוא ישוב על הטאו, על הפר, הוא לא דווקא רואה אותו, הוא גם לא שואף להוביל אותו לשום מקום, הוא פשוט ישוב עליו כאילו הוא אחד איתו. ואז מה שמעניין זה שבציורים הראשונים הפר הוא שחור, ואיך שאנחנו מתקדמים, הפר נעשה לבן. והלבן זה כמובן סימבול של התהליך הרוחני, שהוא נעשה יותר מואר. ככל שהוא יותר מואר, התמונה נעשית יותר לבנה. ולבסוף, בתמונה 8, לא רואים לא את האיש, לא את הפר, אלא רואים רק עיגול, שזה בעצם המקום של הריקות. אין כבר איש, אין כבר פר, יש ריקות. אבל למה אני מספר את הסיפור? כי בעצם זה לא נגמר בתמונה 8. אחרי תמונה 8, כאשר הוא הגיע להערה, בעצם מתחיל המסע הרוחני האמיתי שלו. כי הוא שב אל העולם, הוא שב אל העיר, אל השוק, ובעצם מתחיל את הכל מחדש. אז מה שאני רוצה להגיד בזה, זה שכשמדברים על ריקות או על הערה, אני לא חושבת שאפשר להאמין שמישהו מגיע להערה ונשאר בזה. זה בדיוק המקום של החלופיות, שאפשר להיות ברגעים של הערה, ואחר כך סבל חוזר. ואז זה הטיצ'ינג שדיברנו עליו. זה בעצם הטיצ'ינג, איך אתה מתמודד עם הסבל הזה. האם הסבל מייצר כניעות פסיבית ומרירות, או שמסתכלים באומץ לב על הסבל, מה שנקרא להסתכל לדרקון בעיניים, ואז הסבל הוא טיצ'ינג, ואז יוצאים שוב לדרך.